הזוהר הקדוש דף היומי, אנחנו עומדים היום בעזרת השם בפרשת אחרי מות עמודים קי"ב עד קי"ד. מאמר תפוח ושושנה, והמאמר הבא אשר יסרתו עמו. שני המאמרים האלה נתעסק בהם היום. שי"ז, ערוות אביך וערוות אמך לא תגלה. רבי חייא פתח, כתפוח בארצי היער, כן דודי בין הבנים. וגומר, היקרא הוא כמו החבריה, אבל כמה חביבה כנסת ישראל כמי קודשא בריך הוא. דהי משבחת לי בהי. הכה היית להסתכלה. אמה היא משבחת לי בתפוח, ולא במילה אחת, או בגוונין, או ברכה, או בטעמה. ערוות אביך וערוות אמך לא תגלה. רבי חייא פתח, כתפוח בעצי היער, כן דודי בין הבנים. על ידי הפסוק הזה מבקש להסביר את ערוות אמך, אביך וערוות אמך לא תגלה. מקרא זה העמידו החברים, זאת אומרת הם פירשו אותו. אבל כמה חביבה כנסת ישראל לפני הקדוש ברוך הוא, שהיא משבחת לו בכתוב הזה. כמה משבחת כנסת ישראל שהיא קוראת לו דודי, והיא אומרת שהיא משבחת אותו כתפוח בעצי היער. אומר, כאן יש להסתכל. למה היא משבחת אותו כתפוח? ולא בדבר אחר, או בדבר שיש לו צבע, או ריח, או טעם. כי ריח ניחוח, הייתה אומרת, דודי, כטעם צפיחית בדבש, מה זה כתפוח? אם הוא אמר לך, תשמע, אתה נראה כמו תפוח, היית נעלב. למה מדמים את השם לתפוח? שין י' ח', תשובה. שין י' ח'. אבל לא ילוכתיב תפוח, בכל היא משבחת ל... בגוונין, בריחה ובטעמה. מה תפוח הוא אסותא לחולה, עוף קודשא בריך הוא אסותא לחולה. מה תפוח ישתכח בגווני כמה דאוקים נא, עוף קודשא בריך הוא ישתכח בגוונין אילאין. מה תפוח ית ברוח רוח הדקיק מכל שאר אילני, עוף קודשא בריך הוא בה וריח לו כלבנון. מה תפוח טעמי מתיקה, עוף קודשא בריך הוא בחיק וממתקים. הוא משיב, אבל כיוון שכתוב תפוח, נמצאת משבחת אותו בכל, בצבעים, בריח ובטעם. למה? הוא אומר, כי מה תפוח הוא רפואה לכל? אף הקדוש ברוך הוא רפואה לכל. מה התפוח נמצא בצבעים, כמו שהעמדנו, שיש בו חסד, גבורה ורחמים, דהיינו, לבן, אדום וירוק, אף הקדוש ברוך הוא נמצא בגוונים עליונים, שהם חסד גבורה ותפארת, שהם לבן, אדום וירוק. מה תפוח יש בו ריח דק? יותר מכל שאר אילנות, אף הקדוש ברוך הוא, כתוב בו וריח לו כלבנון. מה תפוח טעמו מתוק? אף הקדוש ברוך הוא, כתוב בו חיקו ממתקים. דוד, אתה יכול לכתוב בחנות את הערכים של תפוח, שכולם יקנו תפוחים. כן? אז תפוח אנחנו רואים שיש לו הרבה יתרונות. עוד שיניותת. כמובן שהכל מדובר כדברים רוחניים. שיניותת. וקודשא בריך הוא משבח לה לכנסת ישראל כשושנה, והאוקים נמי לימי כשושנה, והאיתמר. רבי יהודה אמר, בשעתה דאסגיהו זכאי בעלמא, כנסת ישראל סלקא ריחין תבין, ומדבר חמימלכא קדישא, והנפאה נעירין. ובזימנה דאסתגו חייבין בעלמא, כביכול כנסת ישראל אסלקא ריחין תבין, והתאמת מסיתרא אחרא מרירא. כדין כתיב, השליך משמיים ארץ וגומר. והנפאה חשוכן.
והקדוש ברוך הוא, אם שבחת אותו כתפוח, איך הוא משבח אותה? והקדוש ברוך הוא משבח לכנסת ישראל כשושנה. וכבר עמדנו הדברים. למה שיבח אותה כשושנה? הוא כבר למדנו. רבי יהודה אמר, בשעה שצדיקים נתרבו בעולם, כנסת ישראל שהיא המלכות מעלה ריחות טובים. שהוא סוד הערת חוכמה, המהירה ממטה למעלה כמו ריח, הוא מתברכת בחסדים ממלך הקדוש ופניה המהירים. ובשעה שהרשעים נתרבו בעולם, כביכול כנסת ישראל אינה מעלה ריחות טובים. בתואמת מניקת הסתרה אחרא אמרה, אז כתוב, השליך משמיים ארץ. דהיינו שנתבטל הזיווג, דזירם שנקרא שמיים, והמלכות שנקרא ארץ, ופניה, אם היא לא בזיווג, ופניה חשיכים, מדוע? מכיוון שגם אם יש לה חוכמה מצידה, אין לה חסדים, וחוכמה בלי חסדים נקרא חושך. לכן פניה, שזה רצון לחוכמה, הם חשיכים, כי לא יכולה לבטא את החוכמה הזו. אז אנחנו רואים שכשהיא בססון, זה כאשר היא בזיווג אותה שושנה, כאשר המלך משבח אותה. אז היא פועלת את הערת חוכמה ממטה למעלה וזוכה דרך החסדים, בכוח ההתמסרות שלה, היא מקבלת שבח מהשם יתברך. אבל אם לא, אם הצדיקים מתרבים בעולם, הרשעים מתרבו בעולם, אז היא לא מעלה ריחות טובים, כי הם רוצים למשוך את האור ממעלה למטה. ואז אם נחשוב על זה בגוף אחד, באדם אחד, אז אם האדם פועל על פי הצדיקים שבו, אז השכינה שבו, דהיינו השושנה, אותו אני שלם שלו, הוא פורח, הוא מלא ריח טוב. הרוחניות שלו היא רוחניות טובה, יש גם ריח רע, יש גם רוחניות רע. רוחניות זה הערת חוכמה. הערת חוכמה ממטה למעלה זה ריח. כי לא משתמשים בחומר עצמו, אלא רק ממטה למעלה כמו עדים שעולים ממעלה למטה ולא שמקבלים את הדבר עצמו. ויש הריח, כמו ריח הקטורת, הוא בחינת רוחניות. אבל אם אין שם חסדים, אז זה הופך להיות ריח רע, כי רוצים לקבל את זה ממעלה למטה. הקדוש ברוך הוא משבח אותה כשושנה, שיש לה ריח טוב. כשושנה בין החוכים, כך רעייתי בין הבנות. והיא משבחת אותו כתפוח בין עצי היער, שהם עצי סרק, לא עצי פירות, כתפוח בעצי היער, כן, דודי בין הבנים. שינקף. שינקף. רבי יוסי אמר, בשעתה דאסגיו זכאין באלמה, כתיב, שמאלו תחת לראשי וימינו תחבקני. ובזימנה דאסגיו חיימין באלמה, כתיב, השיב אחור ימינו. רבי חזקיה אמר, מאחה ונרגן מפריד אלוף, כלומר, פריש מלכה מן מטרוניתה. הדעה עוד הכתיב, ערוות אביך וערוות אמך לא תגלה. ממשיך ואומר, בשעה שצדיקים נתרבו בעולם, כתוב, שמאלו תחת לראשי וימינו תחבקני. דהיינו שהימין והשמאל מתייחדים זה בזה. ובשעה שמתרבים הרשעים בעולם כתוב, השיב אחור ימינו, והשמאל שולט בלי הימין. דהיינו, השיב אחור ימינו, הכוונה היא שהוא עשה את הימין לא חשוב, כי אחוריים נקרא לא חשוב. והשמאל שולט בלי ימין.
שאז כל הדינים נשפעים ממנו. רבי חזקיה אמר, מכאן שכתוב ונרגן מפריד אלוף. זה האות רש שמציינת את הנרגן. כלומר שהמלך נפרד מן המלכה. כמו שלמדנו שהאות רש זה כמו דלת בלי הקוץ של הדלת, שמחברת לגומל חסד, שמחברת לגימל. כאשר מחליפים את הדלת ברש, אז במקום להגיד שמה ישראל, שם אלוקנו הוא שם אחד, אז אומרים, הרשעים אומרים אחר, במקום אחד אחר. למה? כי הקוד של הדלת הוא מבחינת המחבר, היכולת להתחבר לדל, לדלת. וברגע שלא מתחברים לנקבה, שנקראת דלה וענייה, אז יש רק את הנרגנות, אני לא מקבל, לא טוב לי, רע לי, זה נקרא נרגן מפריד אלוף. ככה גאוותן שעות רש מרה על הגאווה, על הרשע, שלא משנה מה יש לו, תמיד מרגיש שאין לו ולא טוב לו. הוא שכתוב נרגן מפריד אלוף. זה שכתוב, ערוות אביך וערוות אמך לא תגלה. מה הכוונה לא תגלה? שלא תגרום גילוי דינים למעלה, להיניקת הסתרה אחר. שעל ידי זה נפרד הזיווג הקדוש. וכבר אמר לנו באות הקודמת, בשניותת, שבשעה שהרשעים נתרבו בעולם, אז הזיווג נפרד, והמלכות, הנקראת ארץ, פני החשכים. לכן צריך להיזהר, לא לגרום לנפרדות הזאת. שין כף אלף. שין כף אלף. רבי אלעזר רבי יתיב כמה אבוי, אמר לי, אי פרקליטה באלמה במתוניתה השתקח, ואי קטגוריה באלמה במתוניתה השתקח חמי. אמר לי, למלכה דה ולה בר מתוניתה, כל זימנה דה וברה אביד ראותה דה מלכה, מלכה אביד מדורה במתוניתה, וכל זימנה דה לה והוא בר אביד ראותה דה מלכה, מלכה פריש מדורה ממתוניתה. רבי אלעזר, רבי אלעזר היה יושב לפני אביו ואמר לו, אם יש מליץ טוב בעולם, הוא מגיע למלכה, דהיינו למלכות. ואם יש מלמד חוב בעולם, הוא מגיע אל המלכה, למלכות, ולא למעלה מהמלכות. ושואל רבי אלעזר את רבי שמעון, למה הוא כך? אמר לו, בדומה למלך שהיה לו בן מהמלכה, כל זמן שהבן עושה רצונו של המלך, המלך שם משכנו במלכה. כל זמן שהבן לא עשה רצונו של המלך, המלך מפריד משכנו מן המלכה. זאת אומרת שזה תלוי בבן. למה בבן? מה היא אשמה שהבן מתנהג לא קרוב? אומר, היא צריכה לחנך אותו. היא נמצאת איתו בבית, והמלך עסוק בענייני הממלכה, והיא אמורה לחנך אותו. שין כף בית. שין כף בית. כך קודש אבריחו בכנסת ישראל, כל זימנה די ישראל, אבדין ראותה די קודש אבריחו שווה עם הדורא בכנסת ישראל. כל זימנה די ישראל, אבדין ראותה די קודש אבריחו לה שווה עם הדורא בכנסת ישראל. מה היא טעמה? בגין די ישראל, עוברה אבוכה די קודש אבריחו דכתיב בני וחורי ישראל. אמא די כנסת ישראל דכתיב, אל תיטוש תורת אמך. אומר, כל זמן שישראל עושים רצונו של הקדוש ברוך הוא, הקדוש ברוך הוא משים משכנו בכנסת ישראל. וכל זמן שישראל אינם עושים רצונו של הקדוש ברוך הוא, אין הקדוש ברוך הוא משים משכנו בכנסת ישראל. שואל, מהו הטעם? למה כנסת ישראל אשמה? הוא אומר, הוא משום שישראל הוא בנו בכורו של הקדוש ברוך הוא.
שכתוב בני בכור ישראל, וכנסת ישראל היא אימם של ישראל, שכתוב ואל תיטוש תורת ימיך. זה שהיא האימא, אז היא צריכה לסבול בגלל הבנים? התשובה היא שהאימא היא מבחינת הכלל, והבן הוא הפרט. אז אם הפרטים מתנהגים כך, אז הם פוגמים בכלל. במה בכלל? הרי הכלל הוא דבר שלם. אין הדר ברוחני, והרוחני נקרא כלל. אז איך הפרטים יכולים לפגום בכלל? שהכלל לא בא לידי ביטוי, כי הוא בא לידי ביטוי דרך הפרטים. היות והפרט שהוא הבן, עם ישראל, שהם הבנים של השכינה הקדושה, הם צריכים להביא לידי ביטוי את אותו כלל שנקרא כנסת ישראל. אז אם הם לא מביאים אותה לידי ביטוי, אז אין איך לבוא איתה בזיווג. אז היא לא באה בזיווג. זאת אומרת שהבנים, בני ישראל, כמובן הכל בעיני המתבונן, בעיני עם ישראל, אם הם לא מעלים את הכלל, אז הכלל לא חשוב בעיניהם. ואם הכלל לא חשוב, אז הוא לא יכול לבוא בזיווג עם הקדוש ברוך הוא. אם הכלל חשוב בעיניהם, אז הם עושים מעשים של צדיקות. עושים רצונו של הקדוש ברוך הוא. אז הקדוש ברוך הוא מעלה את הכלל ונותן הרגש חזק בכלל. על פי מה נותנים הרגש חזק? זיווג. דהיינו שהקדוש ברוך הוא שם משכנו, משים משכנו בכנסת ישראל. אבל אם הם אינם עושים את רצונו, זאת אומרת, הם מקטינים את רצון המלכה, את השכינה הקדושה, את ההרגשה של היחד. אז הכלל פגום בעיניהם, אז מלמעלה נותנים להם לראות שהכלל הזה הוא קטן, כי לא שמים, לא נותנים מלמעלה כוח לאותו כלל. וזה חוק שלמדנו אותו מספר פעמים, שככל שאדם מתאמץ יותר לקראת הכלל, כך הכלל יותר חשוב בעיניו. ואם הכלל יותר חשוב בעיניו, אז הוא זוכה לתמורה יותר גדולה מהכלל. אם הוא רוצה ישירות את התמורה לפרטיות שלו, הוא טועה, הוא לא יכול. הבן לא יכול לקבל ישירות מהמלך. הוא צריך לקבל דרך הכלל, דרך המלכה. ולכן הוא צריך לעשות את רצון המלך, ובזה הוא מעלה את המלכה. אז לשם צריך לכוון. לכן, שמע בני מוסר אביך, אבל אל תיטוש תורת אמך. אז מה תעשה האמא? למה היא אשמה? זה לא עניין של אשמה או לא אשמה. זה עניין של גורל משותף. שהפרטים הם קשורים לכלל. האם הוא יכול גם לפגום בקיום של הכלל? התשובה לא. בקיום של הכלל הפרטים לא יכולים לפגום, אבל בשכלול, דהיינו בגילוי של הכלל, הם כן יכולים לפגום. לכן הפרטים חשובים. ולא לומר שהפרטים חס ושלום לא חשובים. כל אחד מישראל יש לו אחריות לפעול למען אותו כלל ישראל. ככל שאדם מרגיש יותר חזק את כלל ישראל, אז הוא ירצה לפעול יותר את רצון השם יתברך. זה חייב להיות משולב. זה לא יכול להיות שלא יהיה קשר בין כלל ישראל לבין הרצון לעשות את רצון השם. זה חייב להיות יחד. שין כף ג' שין כף ג' תחזי, כל זמנה די ישראל רחקים ואיכל הדמלכה, כי בכל מטרוניתה התרחקים הון. מי טעמה? בגין דמטרוניתה להקדימת קיסטרה, להיבר, להלכאה, למאח באורך מישר. בגין דמלכה להלכי, לברי, לאלמין, אלא שביא קולה בידה דמטרוניתה. להנהגה החלה ולהלכאה ברע, ולדברה לה באורך קשות לקבלי דמלכה. בואורי, כל זמן שישראל רחוקים מהיכל המלך, כביכול המטרוניתא, דהיינו השכינה, המלכות, מתרחקת עמהם מן המלך. שואל, מהו הטעם? ועונה, משום שהמלכה לא הקדימה שבט לאותו הבן, להקותו שילך בדרך הישר. זאת אומרת, היא הייתה צריכה לייסרו. כי המלך אינו מכה בנו לעולם, אלא עוזב הכל בידי המלכה. מעניין? ככה צריך אולי לעשות.
שתניג יחלו, ושתכה את בנה, ושתניגו בדרך אמת כנגד המלך. מהי ההכאה? כמו שלמדנו בזיווג זה ההכאה. מפרש הכלי יקר, על חוסך שבטו, שונא בנו, שבטו שבט מוסר, בשבט מוסר מדבר. לכן, צריכה ליסור במוסר, שאיסורים מבחינת המוסר, שצריכה למסור לו את רצון אביו, ולא לתת לו לעשות את רצונו הגופני, כי האם היא המלכות. האם היא מעבירה לו את בחינת הרצון העליון, או שהיא מספקת לו את רצונו התחתון שלו עצמו? האם את רצון הגוף או את רצון הצד הרוחני העליון? התשובה היא ודאי שצריכה לספק לו את הצד הרוחני העליון, ואם זה לא נוח לו, אז אסור לפנקו לתת לו רק את רצונו שלו. זה לא אהבה, זה חמלה עצמית של האם במקרה הזה. ואם היא חומלת על עצמה רק שיהיה הרגשה טובה באותו רגע, והיא לא מייסרת אותו לעשות את רצון השם, אז היא פוגמת בו. ואז הגורל שלהם הוא גורל משותף. שין כף דלת. שין כף דלת. ורזה דמילה דכתיב דברי למואל מלך מסע אשר יסרתו אמו, דבת שבע. והיית מרכתיב משלי לשלמה בן חכם, ישמח, ישמח אב ובן כסיל תוגת אמו, תוגת אמו ודאי. חמה מכתיב בן חכם ישמח אב, בהודאי ברזיל באורח מישר ברוך הקימה ישמח אב, דמנקה קדישה לאלה ישמח אב סתם. אשתקה חי בר באורך התקלה, מכתיב ובן כסיל תוגת אמו, תוגת אמו ודאי דה כנסת ישראל. ורזה דמילה כתיב ופשעכם שלוחה עמכם. וסוד הדבר שכתוב דברי למואל מלך מסע אשר ישרתו אמו. אמו זוהי בת שבע, שהיא הייתה אמו של שלמה המלך, שנקרא למואל. שוסות המלכות, שנקראת בת שבע. למה היא בת שבע? שהיא באה אחרי זעירן פין חגת נהי, שם שש, והיא השביעית. ולמדנו כתוב, משלי שלמה, בן חכם ישמח אב, ובן כסיל תוגת אמו. תוגת אמו ודאי, ראה מה כתוב. בן חכם ישמח אב, היינו. בעוד שהבן הולך בדרך הישר, והוא חכם, אז הוא ישמח אב. מי זה אב? זהו המלך הקדוש למעלה, דהיינו זירמפין. כי כתוב ישמח אב סתם, ויורה על האב שלמעלה. ואם חס ושלום הבן הזה נמצא בדרך כישלון, מה כתוב? ובן כסיל תוגת אמו. למה תוגת אמו? שיהיה תוגת אביו. אם הוא משמח את האב, אם הוא חכם, אז אם הוא כסיל, אז הוא צריך את אותו דבר, שיהיה תוגת אביו. הוא אומר לא תוגת אביו, אלא תוגת אמו. מי זו? כנסת ישראל, דהיינו המלכות. וסוד הדבר שכתוב, ובפשעכם שולחה עמכם, דווקא עמכם, שהיא המלכות. אבל למה זה ככה? הוא אומר זה ככה, אבל למה זה ככה? מכיוון שהאם, אמר קודם, היא אחראית על החינוך. הוא אומר באות הקודמת, כי המלך אינו מכה בנו, אלא עוזב הכל בידי המלכה, שתניג את החלום. זאת אומרת, השכינה הקדושה היא זו שהיא המחנכת. אדם אומר, אני רוצה סודות, אני רוצה שכל, אני רוצה
את האור שהמורה ייתן לי, את אור החוכמה, אומר, אתה צריך לכוון את עצמך ליחד, לשכינה הקדושה. אם אתה מכוון את עצמך לכלל ישראל, לאהבת הכלל, אז אתה יכול לשמח את אביך שבשמיים. ואם אתה לא תעשה ככה, את אביך אתה לא יכול לפגום. במה אתה פוגם? כמו שלמדנו בסליחות, ביחד. בזה פגמת. על זה אתה צריך לבקש סליחה, על היחד. הרי בקדוש ברוך הוא אתה לא יכול לפגום. אתה לא יכול לפגוע בו. אז מה אתה מבקש ממנו? סליחה. אז במי אני מבקש סליחה? מהיחד. כי בו פגמת בשכינה הקדושה. בזה אתה יכול לפגום. כי אתה גורם ליחד הזה להיות יותר חלש. אתה קודח בספינה, והספינה הזאת קשורה לכולם, זה אני המשותף. שין קפה. שין קפה. תחה זה. לא ישתכח את דבתה, כמה קודש הבריחו, כיום עד הסליק שלמה לחוכמתה ואמר שיר השירים. דין נהירו, אנפוי דמטרוניתה. ואתם מלכה למשרי מדורי אמא. עדה עוד הכתיב, ותרב חוכמת שלמה וגומר. מהי ותרב? לסלקה שפירו דמטרוניתה, והתרביית בדרגה על כל שאר דרגין. בגין דמלכה שווה מדורי בה, וכל כך למה, בגין דאפיקת ברח הקימה דה לאלמה. בואו רואה. לא הייתה נמצאת שמחה לפני הקדוש ברוך הוא כאותו יום שעלה שלמה לחוכמה ואמר שיר השירים. אז העירו פניה של המלכה והמלך בא להשרות משכנו עמה. זה שכתוב ותרב חוכמת שלמה וגומר. שואל מהו ותרב? היינו על מי, על איזה נקיבה כתוב בתרב? אומר, היינו שעלה היופי של המלכה. ונתגדלה במדרגותיה על כל שאר המדרגות שהיו לה באיזה זמן. משום שהמלך שם משכנו בה. בזכות מה? בזכות שלמה המלך, בזכות הבן. וכל כך למה? למה שם משכנו בתוכה? משום שהוציאה בן חכם הזה לעולם, משהו שזה תלוי, בא בשכינה הקדושה. ברגע שיש את הבן, שמח האב. הוא תולה את זה בהם, הוא בא בזיווג עם המלכה. ואם טוב לשכינה הקדושה, טוב לעם ישראל. כי ממנה הם מקבלים את האור. הרי למדנו שכשהמלכות, למד את זה במיוחד בחלק ט"ו, בתלמוד עשר הספירות, כשמלכות עולה במדרגותיה, אז עם ישראל מקבלים הערה יותר גדולה. כשהמלכות יורדת במדרגותיה, עד שהיא באה לבחינת נקודה, שזה קביעות עולם הצילות, אז עולם קיים, אבל קיים בייסורים. וכשאנחנו עושים מצוות לשם ייחוד קודש ברוך הוא ושכינתה, לכאורה בשביל מה אני צריך את השכינה? שהקדוש ברוך הוא ייתן לי ישירות, אומר אי אפשר. אנחנו רואים גם במעשה שלא האבא מוליד את הבן, אלא הוא שם את אותו לובן בתוך הסביבה שנקראת הרחם, בתוך האם, והאם הוא מולידה אותו. ולכן הוא נותן לאם לעשות את העבודה של להוציא מהכוח אל הפועל. לכן באם זה תלוי. שין כבר. ואחד הפיקת לאל לשלמה, לכל ישראל הפיקת, וכולו אבו בדרגין אילאין זכאין כשלמה. לקוד שבריחו חדה באו ואינון בה. וביום עד השכלל שלמה בבטא לטטא, התקינת מטרוניתא בטא למלכה. ושבו מדוריון כחדה, ונירו הנפאה וחדוות שלימו. כדי נשתקה חדוותא לכולה, לאלה וטטא.
וכל כך למה בגין דכתיב מסע אשר ישרתנו עמו, לדברת ל, לראותה דמלכה. וכשהוציאה את שלמה, דהיינו שהשפיע לא חוכמתה, שהמלכות נתנה לשלמה את החוכמה, הוציאה לכל ישראל. דהיינו כל ישראל זוכים בחוכמה הזאת, וכולם היו זוכים במדרגות עליונות כמו שלמה. כל אחד במדרגתו עלה. למה? כי הכלל עלה. שהקדוש ברוך הוא היה שמח בהם, והם בו. וביום ששכלל שלמה הבית, המקדש, הבית, שזה בית המקדש, למטה, התקינה המלכה בית אל המלך, בית אל המלך. ושמו משכנם יחד, ואירו פניה בשמחה, כשלמה, בשמחה שלמה. קרא לי, עוד פעם אני אקרא את זה, או שאני חושב על משהו אחר. או כשהוציאה את שלמה, זה היה שהשפיעה לו חוכמתו, הוציאה לכל ישראל, וכולם היו זוכים במדרגות עליונות כמו שלמה, שהקדוש ברוך הוא היה שמח בהם, והם בו. וביום ששכלל שלמה הבית, דהיינו הבית מקדש למטה, התקינה המלכה בית אל המלך, ושמו משכנם יחד, ואירו פניה בשמחה שלמה, אז נמצאת שמחה לכל, למעלה ולמטה. וכל כך למה? משום שכתוב, מסע אשר הסתרתו עמו, שהנהיגה אותו לרצון המלך. ככה צריכה להנהיג האישה את הבן לרצון המלך, לרצון אביו. כמובן מדובר על הקדוש ברוך הוא, לא כל משובת נפש של כל אדם שרצה שבנו יעשה כפי שהוא רוצה, אלא כמובן אם הוא הולך בדרך של המלך. אנחנו רואים את זה אפילו במובנים גשמיים, שאבות, אפילו גויים, רוצים שיהיה להם בן שימשיך את דרכם, בן שימשיך את העסק שלהם, בן שיישא את שם המשפחה שלהם. רואים את זה אפילו באומות העולם, כמה חשוב לאבא הבן. ולמה כל כך הבן? כי הבן הוא ממשיך את המסורת העליונה, והבת היא חוודאי חשובה, בלעדיה לא יוכל לצאת מהכוח אל הפועל. אבל כהונה ולוויות היא עוברת דווקא דרך שהיא עבודת השם, היא עובדת דווקא דרך הזכר. אבל היותו יהודי, איך הוא פועל את אותו דבר שמקבל מלמעלה, זה דווקא בא מהנקבה. זה ממלכות שעלתה לבין. שין קפזיין. אחד העיבר כמה, דאמנה, לה התדבר לראותה דמלכה. כדי אני הריאתה דחולה. הריאתה דחול סיטרין דאמלכה פריש ממטרוניתה, ומטרוניתה התרחק מריחלה. ובגין כך הריאתה היא דחולה. וכילה הריאתה הוא מלכה בלמטרוניתה, ומטרוניתה בלמלכה. ועל דקתי ורבת אביך ורבת אמך לא תגלה. אמך היא ודאי, ושריה אמך. וגיני כך לא תגלה ערבתה. וכשהבן הזה, כמו שאמרתי, אינו מתנהג לרצון המלך, אז היא הערבה לכל, שגורם שהתגלו דינים במלכות, שעושות גילוי ערבה. ערבה לכל הצדדים, הן לימין והן לשמאל. כי המלך נפרד מן המלכה, והמלכה נתרחקה מהיכלו,
ועל כן היא ערוות כל. שואל, וכי אין זה הערווה עם המלך ובלי המלכה, והמלכה בלי המלך? אתה אומר שזה ערווה לכל הצדדים, לימין ושמאל. אבל אם זה ערווה רק של הבן, זה לא ערווה של האב, אומר כן, בוודאי. כתוב, ערוות אביך וערוות אמך לא תגלה, אם חי. אם חי ודאי, דיינו המלכות, ושוכנת אמך, משום זה לא תגלה ערוותה. יוצא עם כך, שאיך אדם מגלה ערוותה של אמו, על ידי זה שהוא פועל כנגד המלך. אז הוא מגלה את ערוותה של אמו. ולכן אדם צריך לראות שאם הוא רוצה שיהיה יחד, שהשכינה תפעל, הוא צריך לפעול את רצון אביו. רצון אביו שבשמיים. ואם הוא לא פועל את רצון אביו שבשמיים, הוא מקלקל את הכלל. אז הוא צריך לפעול אגב הרצון, הוא פועל את רצון אביו אגב השכינה הקדושה. זה דבר לא פשוט. אבל ככה צריך לפעול, זה ממש מסדר את המחשבה לאן לכוון אותה. מה קורה כשזה לא קורה כך? מה קורה עם בית המקדש? למה אי אפשר לבנות אותו? שוג ישאג על נווהו, על בית המקדש, נהיה חורבן. אין צורך שיהיה בית מקדש כי אין מה לשכון שם אם לא עושים את רצון השם. זה לא העיקר שבונים בית, אלא צריך לראות שעושים את רצון השם. זה נראה בשיעור הבא. שאלות חזרה. שאלה ראשונה, מדוע משבחת כנסת ישראל את הקדוש ברוך הוא בתפוח ולא בדבר אחר? שאלה שנייה, מדוע משבח הקדוש ברוך הוא את השכינה הקדושה כשושנה? שאלה שלישית, מה הקשר בין ריבוי צדיקים או רשעים בעולם לשכינה הקדושה, ומדוע מתקיים קשר זה? שאלה הבאה, מדוע אם בן חכם ישמח אב, כאשר הוא בן כסיל, הופך להיות תוגת אמו ולא אביו. השאלה הבאה, כיצד שורים עם ישראל לשכינה הקדושה, קצת רואים את זה ב
בחוכמת שלמה וביותר בבניית בית המקדש. שאלה הבאה, מהו גילוי ערוותה של האם על ידי הבן? עד כאן היום, תודה רבה.